אף אייר ההילולה של הרב הקדוש רבי מרדכי מצ'רנוביל, זכר צדיק קדוש לברכה, זכרו יגן עלינו ועל כל ישראל. אז רבי מרדכי מצ'רנוביל הוא היה גלגול של מרדכי היהודי ממגילת אסתר. והוא אמר על עצמו שאם הוא היה רוצה, היה באפשרותו להיכנס לגן עדן בחיים חיותו, כמו שעשה רבי יהושע בן לוי בגמרא, מפאת גודל קדושתו בשמירת הברית, הברית קודש. אך שאינו רוצה לעשות דבר, שיהיה לו יתרון על שאר צדיקי דורו. סיפור נורא שסיפרו על הרב הקדוש רבי מרדכי מצ'רנוביל. כי היה הרב בעיר שלו, של רבי מרדכי הרב הקדוש, שהיה תלמיד חכם גדול וירא שמיים, אבל הוא לא היה מהדת החסידים, ולכן הוא לא בא לרבי מרדכי מצ'רנוביל. פעם אחת, באחרון של פסח, נמלך אותו רב בדעתו והלך אל שולחנו הטהור. תכף בדרכו על מפתן ביתו, אמר לו הרב הקדוש רבי מרדכי מצ'רנוביל, שצריך לקבל על עצמו תשובה, כי נכשל באיסור חמץ בפסח. והרב הזה נתחלחל ופחד מאוד וירא מאוד, ותכף הלך לביתו ויחפש בכל אשר בביתו, לא מצא שום דבר. ושאל לבני ביתו על כל הדברים שהיו משתמשים בהם בימי החג, ולא היה להם שום חשש. הוא פשפש ולא מצא. עד שבא אל חבית המים, כי היה מנהגם להכין חבית גדולה של מים, שיהיה מוכן לכל ימי הפסח מפני הזהירות. וכשהיה מסתכל בחבית וראה מה שבתוכה, נבעל על המראה עד מאוד, כי מצא בשוליו חתיכת לחם, חמץ גמור. והוא היה משתמש בכל ימי החג במים האלו לבישול ולכל הצורך. ונכשל הוא כל בני ביתו בחמץ בכל ימי הפסח. וחזר לבית הרבי וביקש ממיתו שיסדר לו תשובה. והוסיף ואמר, אבל יש לי תלונה לכם רבי, מאחר שמעיני רוח הקודש של כבוד תורתו אין נסתר דבר, ולא היה נעלם מנו מה שנעשה בביתי, למה זה חיכיתם עד בואי אצלכם? ולא שלח לי הרב הקדוש הודעה בערב פסח להזירני על זה קודם שנבוא לידי מכשול? למה לא הכיש להציל את נפשותנו מן האיסור החמור הזה? ענה לו הרב הקדוש רבי מרדכי מצ'רנוביל, אל תחשוד אותי בזה, כי באמת לא ידעתי מזה עד היום. מאחר שלא היה לך שום קשר עימי, אך היום הזה כאשר באת לביתי ונתקשרת עימי, אז נתגלו לי כל מתמונותיו וראיתי צרת נפשו, ותכף הזרתיו על זה. נלמד מזה שאם אין התקשרות והכרה על המנהיג והרואה, אז אין הצלה מן התקלה, והקדוש ברוך הוא יציל אותנו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה ומכל תקלה, בגשמיות וברוכניות, השתבח הבורא והתעלה.